טוב, דניאל, איך להצטרף למשפחת רנואר? קודם כל, שמח מאוד להצטרף למשפחה הזאת, משפחת רנואר, מתרגש מאוד, יום צילום ראשון. אני משחרר גבות, מרים גבות, שפתיים, עניינים, אבל תענו גדול. אתה בעצם יותר שחקן מדוגמן, איך זה בעצם מרגיש להיכנס למשבצת חדשה? כן, באמת חדש לי פעם ראשונה שאני עושה משהו כזה. אתה תלך עכשיו יותר לכיוון של משחק או יותר לכיוון של דוגמנות? אני במקצוע משחק, אני כבר 12 שנה עוד מעט. יש דברים שמראים לי שהם נכונים לי לדרך שאני הולך ולקריירה, בדיוק כמו שקורה לי פה עם רנואר, אז אני אעשה אותם בשיקול שלי. ראית את הפוסט שלנו לפני כמה זמן שהעלינו על בת הזוג שלך שירי? לא, מה הפוסט? היינו רוצים שתספר לנו קצת יותר עליה. נראה לי שאתם יודעים יותר ממני עליה. כפרה עליה, זה מה שיש לי להגיד עליה. בחורה לחתונה? היא תדע קודם. קודם היא תדע, אחרי זה אתם תדעו. את הסצנות האינטימיות בתאגד, היא ראתה? צפתה איתך בהם? אנחנו רואים ביחד כל הפרקים, כן, רואים ביחד. הכי פרגון, הכי הערכן, וזה כיף. היא לא מקנה אפילו קצת. היא לא... טוב, אז אנחנו נסדר גם רעיון איתה. ותגיד לי... לפני תאגד, היה משטר אימונים, שמירה על משקל, איך מגיעים לתוצאות כאלו? איך מגיעים? כלום, תוררתי ככה. לא, סתם, היה, כן, היה איזושהי שמירה, לפני כל פרויקט אני משתדל להתאים את זה למה שנראה לי. אז כן, הייתה שמירה של אימונים, הייתה שמירה של... אבל לא יותר מדי, לא הגזמתי, נתתי לעצמי, רשתי לעצמי, אני יודע, והכי חשוב, פוטושופ. מה אתה עשית בצבא? אני הייתי משק הבטחה בקריה. אז לא קרבי? לא, ממלא את החלק הקרבי שלי עכשיו בתאגד. הכי קרבי שלך היה תאגד? תקשיב, תקשיב לי טוב, או שאתה מביא לי את התיק, או שאני בא למחוק לך את החיוך הזה עכשיו. איזה תגובות אתה מקבל על הדמות שלך בתאגן? אני מאוד מאוד שמח שהמנעד של התגובות הוא מאוד מאוד רחב, הרבה אנשים רואים את זה מהרבה גילאים שונים, והתגובות מדהימות, זה לא פשוט לחזור אחרי 4 שנים אחרי משהו שמאוד מאוד הצליח. ועדיין להגיע, ואני שמח שאנחנו מגיעים, ואני מאמין ומקווה שנגיע לעוד יותר אנשים ולגעת וכמה שיותר אנשים, ושימשיך, הלוואי. ולהיכנס לנעליים של תומר קפון, איך זה היה? אני עשיתי את האודישן לפני 2 כמעט, שהתסריט היה כבר כתוב ומוכן, ולפני שכולנו ידענו בכלל איך זה יהיה, נכנסתי, עשיתי את העבודה שלי והלכתי הביתה, זה הכל. ומה יהיה איתך הלאה? אני משתדל להמשיך לעבוד כמה שאפשר, באמת זמנים עזועים, זמנים קשים, של ליבי עם כולם, עם סיטואציה גם. מה שאנחנו יכולים להמשיך, אנחנו יכולים, מה שלא, לא. מה שאפשר לספר, אנחנו מספרים, ומה שאי אפשר לספר, אנחנו לא מספרים. זהו, בינתיים אנחנו פה. היה איזה משהו בינלאומי על הפרק, לא? עם נטפליקס? את יודעת, אמרתי מה שאפשר לספר, נספר, מה שלא. מה דעתך על העובדה שאתה נהפכת לסמל מין עבור נערות ונשים? וואו. וואו, לא דעתי. לא יודע, אני לא, באמת באמת, בכנות, אני לא מסתכל על זה, לא הסתכלתי על זה בצורה הזאת. אין לי מושג איך מגדירים, איך לא מגדירים, מה כן, מה לא. אני פשוט נותן לפרויקט שיצא לחיות, לבעות ולעשות את מה שהוא צריך לעשות. ואני בשלי ממשיך לעשות מה שאני אוהב. מגיל קטן היית ילד יפה? הוא. אני מחמיאה לך ונותנת לך לענות על השאלה. תראי, אני חושב שהזהב וזה שאני מסמיק, אולי זה התשובה, אבל הייתי ילד ביישן, זה מה שאני יכול להגיד. וכל פעם שאתה הולך ברחוב, מנסים לשדך לך מישהי. לא נתקלתי, לא. למה? אמרו לך משהו אחר? דיברתי עם מישהו. ישראל, מה קורה? ברוך השם, הכל טוב, מה נשמע? לפני 2 זכית באח הגדול. מה גרם לך להגיע להשתתף בעוד ריאליטי?
באח הגדול הייתי בסביבה שמאוד נוחה לי, מאוד... יש הכל בעצם, יש אוכל, יש איפה לישון, חבר'ה היו סבבה והכל. זה לא... אני לא מגדיר את זה כתחרות. בהישרדות באתי באמת לאתגר את עצמי בצד התחרותי ולהגיע לג'ונגל בעצם. אז זה גם חוויה שלדעתי חד פעמית, חוויה עוצמתית בטירוף. ולקחתי בחשבון גם את הפורמט הזה שהוא קשוח. אז באתי להראות עוד צדדים. אם היית עושה עוד ריאליטי, איזה ריאליטי זה היה? לא נראה לי שהייתי עושה עוד ריאליטי. לא, לא נראה אותך. עכשיו אתה מתמקד במשחק? במשחק, וזה היה הכיוון שלי בעצם. הישרדות זה היה כזה... זה חוויה שאתה לא יכול לוותר עליה. אתה לא יכול לוותר עליה. כשמציעים לך, אתה חייב לקפוץ על זה לדעתי. הישרדות או מרוץ? הישרדות, קהל. האם אתה מצטער על סצנה בהישרדות? לדוגמה, סצנה עם הברזנט. אתה יודע שלקחת בית לאנשים, מי כמוך יודע, אתה שחקן נשמה, באת לפה שחק עם הנשמה, אני לא מאמין שאתה רוצה לצאת בן אדם שלוקח בית לאנשים. בית לאנשים. אתה לוקח בית לאנשים, זה בית שעומד וזה לתלוש אותו ולעקור אותו מהשורשים. אני חושב שיש לנו אותם. בוא הנפר, אתה אכלס אני אומר. לא הייתי עוקר בחיים משחק לא משחק, ואין לי רגשות, אחי. אבל לא הייתי עוקר בית לבן אדם בחיים, אני חייתי ברחוב 3 שנים, אחי. על ספסלים. אני חושב שתחשוב על זה פעמיים. הייתי יכול לחסוך שם מילים, בטח. כן, אמוציות זה אמוציות, זה מה שקורה שם, זה טורים שלא אתה קובע, זה המשחק קובע לך, זה כל אחד זה מהיר בו משהו אחר, אצלי זה הקפיץ אותי. אבל בחירת מילים, כן, לא הייתה מכובדת, אין ספק. אהבתי טוב. אני וישראל לוקחים את הזמן, מסתבנים, מתקלחים, מורידים אחד מהשני את הצינופת. כאילו אנחנו בסלואו מושן עכשיו. אני מסבנת את הצוסיק ואת הכתפיי. איך קרין הגיבה על סצנת המקלחת עם אלי אלון? בתקופה הזאת של הישרדות לא היינו ביחד, אני וקרין. וזה כזה, זה נראה סצנה, כאילו, וואו, זה בקטע מאוד צחבקי, כאילו, לא, לא מעבר. וגם קרין לקחה את זה בשיא הקוליות, זה לא... זה ריאליטי, זה העונה, זה התפניות שקורות. בקשר היום מהישרדות? בקשר עם ליטל וניקול, בעיקר. קשר מאוד מאוד קרוב. קצת עם אסי, קצת עם עידן חביב. בני ברוכים. בני ברוכים חמוד. אתה חושב שהקשר שלך ושל קרין זה קשר לחתונה? לגמרי. כן? ברור. אז מתי נראית הבת? אתם תהיו הראשונים שאני אזמין אותם לסקר. באמת אבל. באמת. סגור, אז כאילו זה כזה הצעה רומנטית, אינטימית וישראל בידור. וישראל בידור. למה היא אחת? קרינה אחת מאלף סיבות. קודם כל, היא הבן אדם הכי קרוב אליי, חברה הכי טובה שלי. עוד לפני הזוגיות, כאילו משהו בבן אדם שהיא מאוד נותן לך את השקט, את הביטחון, את התמיכה, את ההכלה, מלא אהבה שיש בינינו. ובחורה מיוחדת, כולכם ראיתם אותה, אפילו מספיק לראות אותה בראיון כזה או אחר, לראות איך היא מדברת, איך היא מתנהלת, כמה היא חזקה וכמה אמיתית היא. ואותי זה מסובב. איך היא מתמודדת עם תגובות שאתה מקבל? הרבה פעמים היא רצתה להתערב, היא יודעת לענות, ולדעתי זה לא שווה התייחסות, אז גם אמרתי לה, לא, תניחי לזה פשוט. היא לביאה, היא רוצה להגן עליך. ברור. איזה סוג משפחה אתה תרצה להקים? וואי, אני את האמת חושב על זה הרבה. כן, כי אתה רוצה להתחתן. נכון, ו... דעת, היה לי הרבה שיחות עם אסי על האם, הוא אמר לי, תקשיב, אני חושב שאם יהיו לך ילדים, זה יאפס אותך, זה... כאילו יקפיץ אותך משהו בבפנים משתנה אצלך. אנחנו נראה אוגלבוס על המצב. חזק. יכול שהתקדמו השנים ואני התבגרתי ונכנס לי שכל הראש, הבנתי עד כמה האישה הזאת זה יהלום שאני חייב לשמר, והאישה הזאת נתנה לי להבין שאני הכל בשבילה. היא ניתה לא רק האישה שלי, היא ניתה חברה הכי טובה שלי, וזה שווה עולם. אני אומר לך, הסוויץ' הזה, שאתה עושה אותו בראש, הוא מעצב אותך וגורם לך לעטוף את המשפחה שלך בשתי ידיים ולא נותן לאף אחד להתקרב יותר בחיים. אז כן, אני רואה את אסי, אני רואה כמה זה עושה לו טוב, וזה די נותן לך כזה דחיפה קדימה, גם לכיוון הזה.
אלינה לוי. זה כבר נתקע לי המגרון. אני יודע על מלא פרטים על הזוגיות שלה, אני יודע על כל החיים שלה, למי היא מתגעגעת, מתי ולמה, בצורה מפורטת מאוד מאוד מאוד. בתוך כל המקום הזה וחופש הדיבור שהיה לנו והשיחות העמוקות שהיו לנו, לא היה לך את המקום הזה לספר לי על המקום אולי שאת מרגישה טיפה פחות? שאלה טובה. כמו שעכשיו אני באה ומשתפת עכשיו, עכשיו אני מרגישה שאני משתפת בחוויה אינטימית. עכשיו זאת החוויה האינטימית שלי. ואני מרגישה שהיא לא באמת מתקבלת לשיח. היא לא מובנת, כי היא לא שותפה אף פעם, בזמן שהיו לנו שיחות הרבה יותר אינטימיות מהדבר האסטרטגי והמגיל הזה. תראו, אבל אני שומע מה אלינה אומרת. כל אחד בוחר את הסגנון משחק שלו בהישרדות. אני חושב שאלינה נמצאת במצב שהמשחק בוחר בשבילה את הדרך התמודדות. היא קצת לא בשליטה ולא בבחירה. ואם אנחנו דיברנו על חברות מקודם, אז מה אתה חושב על מה שהיה בין ליטה לבין... אני חושב שזה היה מעשה נמוך מאוד מצידה של אלינה. ובעיקר בגלל שאני הייתי שם, באותה מיטה שהיינו כל הרביעייה שם, וראיתי את ערמות האהבה ושהיא שוחה בים הרגש של ליטל. ואת יודעת מה, גם אם את עושה קטע, לא צריך להגזים ולהקצין את האהבה שלך לבן אדם, ואז אחרי זה... אבל יכול להיות שהיא באמת אהבה אותה? אני בשלב שאני לא מאמין לאלינה לכלום.